הולך להיות זה ריקוד קבלי הראשון בהיסטוריה האנושית, לסבינקה. הריקוד הזה החבר'ה היוצרים קראו לו עד דלא ידע. אני מבקש שמה תפנו את השם המעבר, מרקוס, החבר'ה שם הדורון, תפנו מעבר ש... שחברינו הגדולים מהקאוקס יכנו להיכנס. משפחה גדולה של מקובלים. הראשון, אחש וראש. השני, שימו לב איך אני מבטא את זה, השני, אסתר המכה. מכת היופי. וזה הזמן, זה גמר התיקון, רבותיי. חזירון מיוחד, שאתם לא תבלבלו מי זה המן ומי זה מרדכי. אנחנו מתחילים בריקוד שהולך להביא אותנו לגמר התיקון.